לילדים שלנו אנחנו נגיד שלא ישבנו בבית ויצאנו להילחם. בהצלחה בצעדה למען הדמוקרטיה. תתעטפו בדגלים, בחולצות, אנחנו עולים על ירושלים, אנחנו הולכים לשחרר את בית המשפט, אנחנו היום 1,000 איש, וביום שישי נהיה 20,000 איש, ככה נצעד. כמו שאתה אומר, אנחנו כבר לא בגיל מילואים, אנחנו אבל במקור מפעל התותחנים. אם כל העם ימחה, יהיה שינוי. אם אנשים ישבו בבתים, לא יהיה שינוי. גם גנדי שחרר את הודו, וגם אנחנו נשחרר את ישראל. אחים לנשק, זה שם הצעדה שיזמו אנשי מילואים במחאה על המהפכה במערכת המשפט. הצעדה התחילה ביום רביעי בלטרון בהשתתפות כ-1,000 איש, והסתיימה היום בירושלים, בעצרת גדולה מול בית המשפט העליון. וזה סיפורה של הצעדה. במסגרת המילואים החלטנו שאי אפשר יותר לשתוק, חייבים לקום ולתת דוגמה אישית לכולם ופשוט לצאת לדרך. אנחנו יוצאים למסע, לצעדה למען הדמוקרטיה, כדי לעורר הד ציבורי. ורוצים שכל מי שרואה אותנו יקום מהכיסא, יצא מהבית ויבוא למחות. הסתכלו עליכם חצי עם השני ויגיד, אתם גורמים לפילוג. אין חצי עם שני, יש פה את כל, אין כזה דבר, אין לנו מושג. כולם נמצאים פה, תסתכלו מסביב. אין פה פוליטיקה. הדיקטטורה תפגע בכולם. מי מממן את כל הדבר הזה? יש תרומות, מעט תרומות, שמגיעים מאיתנו, מתוך האנשים. אבל איזה גוף עומד מאחורי כל הדבר הזה? אין גוף, זה אנחנו, זה צוות מילואימניקים שהתארגן ויצר התארגנות אמיתית, אותנטית, עממית. אתמול אמר חבר הכנסת המנהל את הדיונים על המהפכה השלטונית שהמעמד של הכנסת צריך להיות כזה שהיא יכולה לחוקק כל מה שהיא רוצה. לא יאמן. מי זה? כל מה שהיא רוצה. בריון חצוף שאיבד את הבושה. בושה! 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 כמו ששר אריאל הורוביץ, אני אצטט משירו שכל כך מדבר אליי כל השנים, אמנם הוא שר אותו בעקבות צוק איתן, אבל הוא רלוונטי לכל מלחמותינו. ובשיר אומר, וכשהיא לפתע צריכה, המדינה, שמישהו ישכב בבוץ בתוך שוחה, לא תאמין איך הם מופיעים כמו רקפות בין הסלעים. אז זו התחושה שלי היום. הנאשמים ימנו את השופטים. זה אומר שאף אחד מאיתנו לא יוכל לקבל דין צדק במדינה כזאת. זה אומר שהצבא במדינה שהיא דיקטטורה ייראה כמו הצבא של פוטין. אנחנו לא רוצים להגיע לזה. מי זה הבחור? דומה לי, לא? כן, עמית יאורי. נפל בצוק איתן. בצוק איתן. הילדים שלי חונכו על אהבת הארץ, אהבת העם, ועל צדק ושוויון. בשביל זה הם נפלו, לא בשביל זה שלי יקראו שמאלני בוגד, אבל הבן שלי נפל, ואני נפצעתי, ואבא שלי היה מועמד להיות גיבור ישראל במלחמת השחרור. עברו 74 שנים, אני עדיין אשכנזי בוגד. יבואו אנשים ויגידו לך, אתה מפלג את העם, בעצם העובדה שאתה פה במקום. אני לא מפלג את העם, כי אני מוכן לקבל כל אחד שהוא הגיוני, שהוא שוויוני, שהוא רודף חוק, שראש ממשלה נאשם, מתעסק בתיקים אישיים, בחמדנות, בקמצנות, ברדיפת בצע, בהתחמקות, מנסה לסובב את כל המדינה הזאת בשביל לחמוק ממשפט. ממנה פושעים מורשעים להיות שרים בממשלה. איך יכול להיות? איך יכול להיות ששר לביטחון פנים זה נער גבעות,
מורשה, עבריין. איפה אנחנו? מה, אנחנו עיוורים? כל העליהום הזה על מערכת המשפט. מערכת המשפט צריכה הרבה תיקונים. הרבה מאוד תיקונים, אני יכול למנות אותם. אבל מה זה קשור? לא שופכים את התינוק יחד עם המים של האמבטיה. יורם כהן, 211-817, רס"ר, 800 כוכבים. סיירת שקד. סיירת שקד. מייצגים את סיירת שקד. ומה, למה אתה כאן? למה? להגן על המדינה. ביבי הורס את המדינה. שיפנה את המקום, אני ימיני. שיפנה את המקום, אני ימיני, קיצוני ימיני, אני מחברון. יפנה. לא מעניין אותי, והימין יעלה רק בלי ביבי. יום טוב. אני בעצם בדיוק לפני שבועיים חתמתי על ביטול ההתנדבות שלי במילואים אחרי 12 שנים בהתנדבות. אני לוחם בצנחנים בגיל 18, זה 35 שנה. אני בן 53, כי אני פשוט בשבר. אני בן אדם נורמטיבי, אבא לארבעה ילדים, עובד, משלם מיסים, עשיתי הרבה שנים מילואים. אני לא יישב בשקט. אני לא יישב בשקט. אז כרגע אנחנו נעשה כל פעולה חוקית, לגיטימית, אבל אם הם ימשיכו, זה לא יעצור. למה אתה מתכוון? אני לוחם, אני לא מפחד. לא, אם... לא יודע, אם הם ינסו לעצור אותנו, אז הם יצטרכו לרדוף אחריי. אם מישהו ינסה לפגוע בי, אני אפגע בחזרה. זה פשוט לא יכול להיות הדבר הזה. זה לא יעבור להם, הם לא יודעים כאילו... ואני לא מצליח להבין למה הם דוחקים אותנו לפינה. אתה מדבר על מלחמת אחים. חס וחלילה, אבל אם זה יקרה, אני לא מרגיש שזאת תהיה מלחמת אחים, זאת תהיה מלחמת אזרחים. מלחמת אחים זה נשמע מופרך? אני מפחד אפילו לחשוב על זה, על מלחמת אחים. אני מפחד לחשוב על זה. תראה, בידול כבר קיים, שיסוע כבר קיים. אנחנו נמצאים, אנחנו מתחילים את האירוע הזה במקום רע מאוד. גם אליי, מתייחסים אליי וכותבים לי בוגד ו... פשוט מטורף. אנחנו נמצאים בדקה ה-90. בדקה ה-90, ולכן צריך כל דבר קטן שיכול לעצור את הטירוף הזה ולהכניס שפיות, אני אהיה שם. החשש הגדול של כולם שתהיה פה מלחמת אחים. אם זה מה שצריך להיות, זה מה שיהיה. אנחנו נגן על הבית שלנו כמו שאנחנו מבינים שהוא הבית שלנו. לא יעזור כלום, אנחנו לא נשב וניכנע. אנחנו לא נקבל ביטוי כמו שמאלני בוגד ואשכנזי מלוכלך ולא יודע מה. לא נקבל את זה. לא נקבל את זה. אם זה מה שרוצים, זה מה שיהיה. זה מה שיהיה. חופשי המקבט לא ישלחו את הבן שלי, את שאר הבנים שלי והילדים שלי, להילחם כשהם בכלל משתמטים. לא יקרה. למה החלטת להצטרף מאבא להפגנה? כדי לא לבוא לבית ספר. וחוץ מזה? בית משפט? בית משפט, לבית משפט יהיו יותר זכויות. וכשהילד שלך יצטרך להתגייס, אתה תאמר לו, לך לצבא או תגיד לו, עצור? שאלה קשה שאני כרגע לא יודע לתת לה תשובה. סתירה עמוקה שאנחנו חיים איתה ביום-יום. מה אתה אומר? מה אני אומר? שאנחנו בצרה גדולה. דאגה מטורפת, יום שני הקרוב, מרביצים את השלושה ארבעה חוקים שהופכים את ה... קרה על פיה, ואני רואה את הדאגה על הפנים של כולם פה. ממש הולכים עם הראש חצי באדמה. אנחנו המנוע של המדינה. אנחנו צריכים להבין את זה. יש פה אוכלוסייה חזקה שמובילה את המדינה. תוציא מפה את המנוע, זה לא נוסע. אין. זה מבחינה כלכלית, מבחינת תפיסת העולם, מכל הבחינות. לא רק אנחנו, כל האזרחים. אז יכול להיות שיש ויכוחים, אבל ויכוחים הם ויכוחים פנימיים שיכולים להיפטר. כן, יבואו ויגידו, הפריבילגים, כאילו... יגידו, יגידו, דרך אגב יגידו. פריבילגים נולדו לדור שהגיע עם הזנב בין ה... איך הגיעו לפה הפריבילגים? מהשואה, מדברים נוראים. לא הגיעו אנשים... הם לא פריבילגים.
להידבר, להידבר, להקשיב אחד לשני, ולא להישאר בעמדות שלך שאתה בטוח צודק, כי אנחנו תמיד צודקים, לא רוצים להיות צודקים, די, צריך להקשיב למחנה הזה, למחנה השני, להבין את הכיפוח, להבין מאיפה זה בא, זאת הדרך שלנו לחיות פה, אין צודק, יש תמיד באמצע. אני חושב שהשסע לא בא מהעם, שסע בא מלמעלה, זאת התחושה שלי. ישרים של שינוי. דמוקרטיה! הם נשארים עייפים. חשוב אבל להבין, זה אחלה לגיבוש, זה לא יפסיק את הממשלה הרעה הזאת מלממש את הכוונות הזדוניות שלה. ולכן אנחנו חייבים ללכת למרי אזרחי רחב היקף בלתי אלים. זה הסיפור. צירים צריכים להיחסם, מקומות עבודה צריכים לשבות. רק ככה הממשלה הזאת תבין שאנחנו רציניים. תסתכל על מי צועד כאן. מיטב המילואיניקים של צה"ל, אנשים עתירי ניסיון קרבי. לא כמו בן גביר, לא כמו סמוטריץ', לא כמו שמחה רוטמן. ואלה קובעים עלינו את גורלנו. לא ניתן לחסל את הדמוקרטיה הישראלית. המלחמה על נשמתה של האומה נמצאת כאן. עם הזמן הבורח, הזמן לא שוכח, תעציב את הכל. במקביל לצעדת המחאה של אחים לנשק, יצאה ביום חמישי צעדה נוספת בשם שיירת המחאה. אחים במילואים על הבית מלחמים! שריונרים להגנת הדמוקרטיה. מאות אנשי מילואים צעדו מלטרון ועד לחלקת גדולי האומה בער הרצל. בדרך הם חסמו את כביש אחד. בערב המשיכה המחאה של המילואימניקים סמוך למעון הפרטי של ראש הממשלה ברחוב עזה בירושלים. היום בצהריים הגיעה צעדת המילואימניקים אחים לנשק ליעד הסופי, בית המשפט העליון בירושלים. אין לנו ארץ אחרת, ולכן אני מאמין שבמאבק הזה אנחנו ננצח, כי אין לנו ברירה.